פרק עשירי בחולין, דף קוף למד ג' עמוד א'. הגמרא דנה האם ראוי לכהן חזר אחר מתנות כהונה. אמר רבא, בדק לן רב יוסף, היה כהנה דחטיף מתנתה, חבובה כמחבב מצווה, או זלזולה כמזלזל במצווה. ופשט נלה ונתן ולא שיטול מעצמו. אמר רבא, שרב יוסף בדק אותם בשאלה זו, יש אומרים שרבא היה כהן, לראות אם ידעו להשיב לו. אותו כהן שחוטף מתנות כהונה, מיד הילדים מביאים אותם לכהנים. מתנות כהונה מגיעים לכהנים, כגון הזרוע, לחיים והקיבה, והיו מביאים אותם ילדים. מוסבר ברש"י למה דווקא ילדים. אז השאלה, כהן שחוטף את המתנות מידי הילדים, האם זה נחשב שהוא מחבב מצווה לכן הוא חוטף אותם, וזו הנהגה ראויה, או שזה נחשב שהוא מזלזל במצווה ואין לעשות כן? אני בסוגריים, אתמול היה קטע בקבלת פנים של טראמפ, אז היה שם מישהו שהתפלח, לא הוזמן, קוראים לו חזן, הוא חבר כנסת מפורסם מאוד, היום בכלל יותר מטראמפ כמעט, והוא התפלח שם ועשה סלפי עם טראמפ בלי רשות, ואפילו ביבי יוריד לו את היד כאילו הגזמת, או במילים עדינות לכלכת אותה. ועשה סלפי, אמר לו, אני קוראים לי טראמפ הישראלי. למה יש לו יציאות? אז הוא עשה סלפי. זה לא נימוסי, זה לא דרך ארץ. לכאורה בא נשיא של מעצמה, ובא אחד חבר כנסת שלא הזמין אותו בכלל, מתפלח, נכנס. מה עושה סלפי? טוב, זה פדיחה שכל העולם כתב על זה. כל העולם, כל העיתונים בחוץ לארץ והכל, כולם כתבו תמונה של הסלפי והכל. עשו ממנו צחוק והכל. טוב, אבל זה לא הקטע. הקטע שהוא גילה למה הוא עשה את זה. כי הוא תערב עם מישהו על 2,000 שקל שהוא יעשה את זה. אז זאת אומרת, בשביל 2,000 שקל עשה תקרית דיפלומטית. מול הנשיא של המעצמה הגדולה במושגים שלהם, והוא של 2,000 שקל מכר את כל ישראל. איזה פדיחה, אני אומר לך, חבר כנסת. אז זה בסוגריים. נשאלת פה השאלה, מה השאלה? השאלה אם אחד שהוא כהן ובאו הילדים עם המתנות, אם הוא חוטף מידם, האם זה נקרא שזה מחבב מצווה, או שזה נקרא זלזול במצווה? כי זה לא ראוי, זה לא הנהגה ראויה, לחטוף, לעשות סלפי. אז מה התשובה? ככה אמר רבא שבדק אותם רב יוסף ושאל אותם את השאלה. אז אומר רבא, אני תרצתי לו, פשטתי לו את הספק מהדרשה שנאמר בפסוק בדברים י"ח, ונתן לכהן הזרוע ולחיים בקיבה. אז מה כתוב? ונתן, ולא שיטול הכהן מעצמו. לכן זה לא ראוי לכהן שיחטוף מעצמו את המתנות קודם שניתנו לו. זה לא ראוי, לא הנהגה ראויה, זה לא דרך ארץ לחטוף. אחר כך הגמרא מביאה את דברי אביי בעניין הזה,
אביי גם היה כהן. אמר אביי, מרש אבא חטיפנה מתנתה, אמנה כמחבבנה מצווה, כיוון דשמענה לה ונתן, ולא שיטול מעצמו, מחטף לא חטיפנה. ממר אמרי, הבו לי. אביי אומר, אני בהתחלה הייתי חוטף מתנות כהונה. הייתי אומר בלבי, אני מחבב כל כך את המצוות, ובזה שאני חוטף את המתנות, אני מראה שאני מחבב את המצווה, וכך ראוי לעשות. אבל כיוון ששמעתי את הדרשה הזו, ונתן לכהן הזרוע ועל חיים והקיבה, ולא שיטול מעצמו, יותר לא הייתי חוטף מתנות ביד. אלא ממר אמרי, הייתי אומר בפה מלא, הבו לי, תנו לי את המתנות. כי הייתי סבור שבאמירה שאני מבקש, אני מגלה בזה חביבות למצווה. אבל כיוון דשמענה להד אתניה, ביתו אחרי הבצע, רבי מאיר אומר, בני שמואל חלקם שאלו בפיהם, לכן ממר נמי לא אמינה. מה פירוש? אומר, אבל אני התחלתי להגיד, הבו לי את המתנות, אבל אחר כך שמעתי את הברייתא הזו. בפסוק על הבנים של שמואל הנביא, כתוב בשמואל א' פרק ח', ולא הלכו בניו בדרכיו, וייתו אחרי הבצע. בצע זה ממון. רבי מאיר אומר, אין כוונת הפסוק שהם היו נוטלים ממון ממש שלא כדין, אלא בני שמואל הם היו לוויים. חלקם שאלו בפיהם, הם היו תובעים בפיהם את החלק שמגיע ללוי, כגון מעשה ראשון. וכיוון שהפסוק כינה זו כנטייה אחרי הבצע, מוכח מכאן שזה לא ראוי לנהוג כך. אז הוא אומר, עד אז שנודעה לי הברייתא הזאת, הייתי אומר, הבו לי. מרגע שראיתי שהפסוק מגנה אותם, אפילו שחלקם שאלו, חלק המגיע להם, אבל הם שאלו אותו בפיהם, וזה גם לא הנהגה ראויה, הפסקתי גם לשאול בפה, הבו לי. ולכן ממר נמי לא אמינה. אז לא הייתי אומר שיתנו לי מתנות. אבל מכל מקום, אי יאהבו לי, שקילנה. אבל אם בני האדם היו באים ונותנים לי מעצמם מתנות כהונה, הייתי נוטל. קודם כל רואים שהבאי, כל פעם שהוא שמע שמשהו לא בסדר אצלו בהנהגה, מיד מתקן, מיד מתקן. אחר כך כיוון דשמענה להד אתניה, הצנועים מושכים את ידיהם והגרגרנים חולקים, נמי לא שקילנה. וואי וואי וואי, אומר, אחרי ששמעתי את הברייתא שמשמת שמעון הצדיק נשתלחה מערה בלחם הפנים ולא היו שבעים ממנו, הכהנים היו לוקחים מלחם הפנים, היו אוכלים כזית והיו שבעים, והיו כאלה שאוכלים כזית ומותירים, ואחרי זה היו אוכלים כמו פול, אז הצנועים היו מושכים את ידיהם, והגרגרנים, אלה שבלועים מה שנקרא ביידיש, היו חולקים, היינו עוד חולקים בו. אז הוא אומר, אחרי ששמעתי את הברייתא הזאת,
אז אני כבר גם לא לקחתי מתנות כהונה בכלל, אפילו שנתנו לי. למה שלא יקראו לי גרגרן? ולא אפסיד לכהנים הצריכים לכך יותר ממני. אם אתם זוכרים, למדנו שהבאי עני, עני גמור היה. הוא היה אצל רבא, והיו עניים מאוד מאוד מאוד. אבל הוא דאג, יש עניים יותר ממני. אז הוא גם לא היה לוקח, אם נותנים לו גם כן, לא היה לוקח. למה? שלא יקראו לו גרגרן. מתי הוא כן לקח? לבר ממעלי יום הדכיפורי. ולמה הוא לקח דווקא אז? לחזו כנפשי בכהנה. זאת אומרת, בערב יום הכיפורים הוא כן היה לוקח. ערב יום הכיפורים זה יום ששוחטים בו בהמות רבות, ויש מתנות כהונה רבים, והכהנים נאספים ליטול. למה הוא לקח באותו יום מתנות? לחזו כנפשי בכהנה, כדי להחזיק את עצמי ככהן. כי אם אני לא אטול מתנות אפילו ביום הזה, יאמרו שאני כהן. אז כדי להחזיק את עצמו בעיני הבריות, שידעו שהוא כהן, אז הוא היה לוקח מתנות פעם בשנה, אחרי כל מה שהוא למד, מה לא טוב, מה לא טוב, מה לא טוב, וויתר על הכל בסוף, אבל ותר על הכהונה הוא לא יכול, הוא לא רוצה גם. אז לכן הוא היה לוקח בערב יום הכיפורים, גם היה מספיק לכולם, וגם שיתראה שהוא בא לקחת בתור כהן, אז יזהו אותו ככהן שלא תשתכח ממנו כהונה. מקשה גמרא, ולפרוס ידי, ולפרוס ידי, אומרת, למה צריך שהבעיה ייטול מתנות כהונה? כדי שלא ישכחו שהוא כהן, יפרוס ידיים. מה פירוש כהן? עולה לדוכן, ברכת כהנים, פורס ידיו, וכולם יודעים שהוא כהן. מה הבעיה? יש לו ברכת כהנים כל יום. ומתוך כך היה דבר ניכר שהוא כהן. מתרץ את הגמרא, אנסה לעידנה. הגמרא אומרת, אביה היה אנוס. מה זה אנוס? הוא היה לומד עם התלמידים שלו בשעה שהציבור מתאסף בבית הכנסת להתפלל, ולא היה יכול לפרוס את כפיו. זאת אומרת, שיעור תורה לרבין עדיף על פריסת ידיו ככהן, ולכן לא היה פורס כפיו. כי באותה שעה שהציבור היו מתפללים, אז הוא לא יכול לפרוס את כפיו, כי הוא היה נותן שיעור קבוע. לפי זה מובן שלא היה שטיבל. והתפללו בשעה קבועה, מן הסתם בנץ כוותיקין, והוא לא היה פורס. אז בגלל שהוא לא היה פורס, הוא גם לא היה עולה ראשון. הוא גם לא היה עולה לתורה ראשון. אז ממילא לא ניכר שהוא כהן. כל השנה לא רואים אותו, לא פורס כפיים, לא עולה ראשון. מתי ידעו שהוא כהן? אז בערב יום הכיפורים, אז הוא היה לוקח את המתנות, ואז היו מכירים. איי איי איי. פעם סיפרתי לכם חלק. שהאישה, אישה תימניה, פלפלית, פלפלית, היא הייתה מוכרת בשוק הכרמל, היה לה בסטה שם, והיא הייתה מוכרת, והיה שם אחת, תמיד היה עובר, וטועם מכל בסטה, טועם, אז זה לוקח מפה אבוקדו, לוקח מפה הפרסק, מפה שזיף, מפה ככה, והוא עבר ליד הבסטה שלה והיא לא נתנה לו. אז הוא אמר לה, ברוכו, ברוכו.
כאילו רק בשביל לברך, אני לא כאילו מנצל אותך, רק ברוכו. אני לא אגיד לכם בתימנית מה היא אמרה, אבל היא אמרה לו, לך תעשה קטנים ודבריך אשר יצר, מה אתה? הייתה פלפלית. אז גם פה אומרים, אומרים מה אתה צריך להגיד שאתה לוקח מתנות בזה, תפרוס כפיים וכולם ידעו שאתה כהן. כן, אבל הוא לא יכול, היה לו שיעור, היה לו תירוץ טוב, הוא היה נותן שיעור, אז הוא לא יכול. טוב, איך מהמעשה הזה עכשיו, ועוד מעשה מהבאיה, אנחנו לומדים שיציק טועה. איך אנחנו לומדים? אז עכשיו יש שאלה. בספר חישוקי חמד, או חשוקי חמד, נשאל על רב שהשתתף בחתונה, וכשרצה לעזוב את החתונה כדי למסור שיעור, ניגש אחד מן המשתתפים ולחש לו, החתונה הזאת אמורה להיות מעורבת, אבל לכבוד הרב הכניסו מחיצות. מיד לאחר שהרב ילך, יוסרו המחיצות. ועכשיו היה לו ספק. האם לעזוב את החתונה וללכת למסור את השיעור הקבוע, או שמא עדיף להישאר בחתונה כדי למנוע את המשתתפים מאיסור חמור של תערובת? מה יעשה? ואז הוא ישיב שהוא יבטל את השיעור וישאר שם כדי למנוע את האיסור. הוא יבטל שיעור בשביל למנוע איסור. מאיפה הוא למד את זה? מאיפה הוא למד שלמנוע איסור זה יותר חשוב מלהעביר שיעור לרבים? הביא ראיה מהסוגיה שלנו. מבואר בסוגיה שהבעיה היה כהן. וכיוון שהוא שמע את הברייתא שהצנועין מושכין את ידיהם והגרגרנים חולקים, לא לקח מתנות כהונה. חוץ מערב יום הכיפורים. כדי להחזו כנפשי בכהנה, בשביל שיקירו אותו ככהן. אז מקשה הגמרא, למה היה צריך לקחת מתנות כהונה בערב יום כיפור? היה יכול לשא את כפיו, ואז ידעו כולם שהוא כהן. מתרץ את הגמרא, אביי לא היה נושא כפיים, כיוון שהיה עסוק בתלמידיו, ללמד אותם תורה, בשעה שהציבור היו נאספים בבית הכנסת, אז הוא לא יכול להיות באותה שעה בבית הכנסת לשאת כפיים. מה ראינו? שתלמוד תורה יותר מנשיאות כפיים. אבל מצד שני, מעשה נוסף, בסוכה נ"ב, אביי שמע אדם שאמר לאישה, נקום מוקדם בבוקר, ונלך ביחד בדרך. אמר אביי, אני הולך אחריהם להפריש אותם מאיסור. והלך אחריהם 3 פרסאות, 12 קילומטר, הלך אחריהם, עוקב אחריהם לראות אם חלילה יבואו לידי עבירה. הם לא עברו עבירה, אבל הוא הלך איתם 12 קילומטר. הרי שהבעיה בשעה הזאת שהיה לומד עם התלמידים ולכן לא היה נושא כפיים, הלך אחרי אדם ואישה כדי להפריש אותה מאיסור, לא מאיסור ודאי, מספק איסור, ביטל שיעור דרבים בשביל להפריש מאיסור אם יצטרך. מצאנו
שהפרשה מאיסור חשובה יותר מלימוד תורה עם תלמידים רבים. טעותו של יציק. הוא אומר שלבדוק מתולעים זה ביטול תורה. ופה אנחנו לומדים שלהפריש מאיסור, להפריש מעברה, זה יותר משיעור תורה לרבים. והוא מדבר על ביטול תורה של יחיד, שזה יותר חשוב מלפרוש מאיסור ועברה. ופה מפורש מהגמרא, הפוך. לא עזרה לו הגלימה. רבי חנן יומר הגשי אומר, עושה גוז ברוך זה קוד ישראל, לביא כוח רבי נתר עושות. שנה אמור אדנה אופס למען סלגו אכדיל תורו ידיר.